וכך נגמר הכל, מסך אחרון זרקור קבע לי ראי, עשיתי זאת בכישרון למקסימלי, כבר שום דבר לא יעצור אותי, אחרי הערב אני עשיתי זאת, אני בדרך. אני לא מצטער שזה נגמר אחת ושתיים, מסך אחרון עכשיו, צלם אורז, פנס בעין, לפני ההצלחה כמו אביר אחרע על ברך, ראי עשיתי זאת, אני בדרך. אין זה הזמן לומר שלום, להיפרד מכם היום, ההצלחה קוראת לי שוב, אתם קוראים לי כי אשוב, אני הולך, אני אחזור, אני בדרך. מסך אחרון באמת, המיקרופון נדם לנצח, הטכנאים הלכו והקהל אישק במצח, הסתם בעיצומו זרקור נושר, שני בערך אני ממשיך לצעוד, אני בדרך. מהו אדם אם הוא שחקן, אני אשוב מחר לכאן, כי טוב למות בהצגה, ואם תרצו זו אגדה, אבל אני לא משוכח, אני בדרך. תודה רבה לכולם, לצופים בבית, לקהל באולם. תודה רבה לכל המשתתפים. נתראה בפעם הבאה. אני בדרך.